אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. בואו נבנה מולדת חדשה. מה, אנחנו חיות? אבא שלי בהלם כי הוא פתאום מבין שזה הבית. זאת ארץ ישראל. אנשים עמדו בגשם וצעקו, חרטין בן גוריון. יש שם רומנים ופולנים ועיראקים ומרוקאים. בשביל התימנים אנחנו ארגנו מחנה מיוחד. יום אחד הם נעלמים. איזה אחות שעובדת שם אומרת, אף אחד לא בא לבקר אותה, אבל לי יש בן דודה שאין לה ילדים. אנשים שנאו את המדינה הזאת. מה בחוט?